אדם שמח, שטוב לי בחיים, אני אוהב. כשרע לי בחיים, אני שונא. אם ראית שנאה בעולם, בכל מקום, בפוליטיקה, בוועד בית, בשכונה, בעירייה, ראית שנאה, יש שם דכדוך, יש שם רע, רמה, במרוקאית קוראים לזה רמה, הרגשה של לא טוב לי בנשמה. כשטוב לי, איזה סיבה יש לי לשנוא אחד מכם? כשטוב לי בנשמה. כשרע לי, איזה סיבה יש לי לאהוב אחד מכם? זה בדיוק ההפך. כלומר, אם אני אדאג להיות בן אדם שמח, אם את תדאגי להיות אישה שמחה, אז אני לא צריך לבוא להגיד לך תחמי לילד שלך על מה שהוא עשה, ולתחמי לו גם כשהוא עשה דברים לא שהוא לא מוצלח ולא מוכשר. הנזק שאפשר לעשות לילדים הוא נזק אדיר. כשאת אישה שמחה, זה יוצא לך בטבעי, בוקר טוב. אהובתי, בוקר טוב יפתי, בוקר טוב תמתי, בוקר טוב לילד המוצלח שלי, בוקר טוב, כי כיף לך, טוב לך, יוצא לך ממך טוב.